ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי לקראת חג שבועות. ערב טוב לדודו הולצמן. ערב טוב. שרה עצני, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומנו, דודו? אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה לשתוק? ניתן לצופים לדבר? מה אתה מציע? אני מציע שאתה תתחיל. אוקיי. עם הציוצים. אוקיי. ואנחנו לאט לאט נגביר את הקצב. זה רעיון מצוין. בוא נתחיל עם מני מזוז. מני מזוז מצוטט כמי שאומר, נשאל אותך דווקא שרה עצני, הוא בעצם נותן ציון לחברה הישראלית שבוחרת בנתניהו, אחרי שהוא נמצא בתוך תהליך משפטי. זה גורר זעם מאוד גדול ברשתות, תגובתך? טוב, זה פשוט מגביר את הרושם של הניתוק של בית המשפט העליון, שבגץ, לאור כל התהליכים האחרונים שאנחנו רואים בחודשים האחרונים, אפילו בשנים האחרונות, זה ציטוט שהוא, אתה יודע, זה הציטוט הרגיל. העם מטומטם, העם לא מבין. מה הוא מבין? כלומר, זה הציטוט הרגיל של השמאל שהוא מתנשא על העם, ואנחנו רואים את זה חוזר פעם אחרי פעם. גם שי ניצן אמר את זה, אם אתה זוכר, לפני מספר חודשים, לפני הפרישה שלו, אחרי הפרישה שלו, מיד לאחר הפרישה שלו, וזה קורה גם עכשיו. זה לא מפתיע אותי, זאת ההתנהלות באופן כללי, רק שעכשיו הדברים צפים, מה שנקרא, מעל פני השטח. דודו. אני חושב שאין כבר שמאל, אז כך שאי אפשר לבוא בטענות לשמאל. אני לא בא. עזוב, שופטים, אתה יודע מה, עזוב שמאל. לא. מה הקטע הזה ששופט מרשה לעצמו לחייר? מני מזוז לא החזיר 100,000 שקל למדינה שהוא לקח, נגיד. מילא הוא נתפס כמשקר בעניין של אוחנה, נגיד. מילא הוא ממציא הלכות, נגיד. מילא הוא ממציא תקנות, גם נגיד. מילא הוא מתייחס לחוק כהמלצה ועושה מה שהוא רוצה, הכל נגיד. עכשיו זה לא קשור לחוק בכלל. עכשיו הוא בא דודו הולצמן, ופשוט מחנך את כולנו. כולנו, את כל הברברים. אמרתי לך היום, נמאס לי כבר לשמוע את כל הציוצים האלו, את כל הדברים האלו. זה לא ציוצים, זה פסק דין. ברור, ברור. אבל אני רוצה שקט, אני רוצה שהממשלה הזאת תעבוד, תעשה את עבודתה, מכיוון שמה שמצפה לה, יש לה פה הרבה מאוד בעיות, ולכן אני אומר, עזבו את הדיבורים. אבל למה עזבו את הדיבורים? בגץ הפך לא, להיות אני שחקן... לא, אני לא... אבל הוא הפך להיות שחקן כן, פוליטי. כן, נכון, אבל הוא בסדר. הוא הפך להיות שחקן פוליטי. אמר... ובפסק דין, הוא מטיף מוסר לכולנו. אני לא בעד הדברים האלו. אני אומר, גם אני, זה יצבן אותי, אבל אני כבר לא רוצה לשמוע. בסדר. אני רוצה לשמוע שיבוא שר כזה או שר אחר ויגיד, אני פועל בצורה כזאת וכזאת. אתה בעצם אומר, כל הדיון פה בישראל, תכף אנחנו נראה במה התעסקו היום, ובזה אני יכול להבין אותו, שרה, הוא לא מהותי. אין דיון על המהות. אמרה מירי רגב ככה, או ככה, או לא ככה, או כן ככה. אני כן רוצה להגיד לך שיש פה פגיעה מהותית בדמוקרטיה הישראלית, כי בסופו של דבר, מה שעושה מני מזוז בהפוך על הפוך, הוא מגביר את חוסר האמינות של בגץ, האמון הציבורי של בגץ. אני מסכים איתך. ובגץ הוא מוסד כל כך חשוב בחברה הישראלית, שבסוף זה פשוט ממוטט את הכל. בוא נעבור למירי רגב, בסדר? אתה דיברת, התעצמנת לפני התוכנית, ואז בדקנו, כי אנחנו פה תוכנית רצינית. בדקנו מה באמת מירי רגב אמרה. חברים יקרים, עובדים עליכם. כל המאומה, מירי רגב אמרה על גנץ, לא אפוי, כאילו שעכשיו הוא עדיין לא מתאים להיות ראש ממשלה. זה לא נכון. מתברר שהיא אמרה שבשנה וחצי שנתניהו עכשיו יתפקד כראש ממשלה, הוא יקבל ניסיון בתור שר ביטחון, הוא יהיה בקבינט, הוא יראה, ועוד שנה וחצי, לפי מירי רגב, הוא יוכל. בנוני מוזס, חבר של ידיעות אחרונות, והם סכסכים אותנו לדעת. וזה מוציא אותי מדעתי. מוציא אותי לדעתי. בוא נה, אתה לא אומר, אתה אמרתי לפני התוכנית שאני עצבני. לא, אבל אני עצבני. בוא אומר לך בכנות, אבל אמר לך, זה מעצבן אותי. כי מה? כדאי, כי יש פה בעיה קשה מאוד של משק שעומד בפני קריסה. יש לך צמיחה נמוכה. יש פה אנשים שאין להם איך לגמור את החודש. פתחו היום את המסעדות בתי קפה, מדברים על זה של שליש מעסקים לא שרדו, לא ישרדו, ויסגרו את העסקים. ומתקשקשים איתי, כן קשיר, לא קשיר, ראו קשיר. טוב, גם לא נימא זה צריך למכור עיתונים, אז הוא עושה כותרות פרובוקטיביות. לא, רגע, אני עוד לא שמעתי את שר האוצר מדבר, אני לא שמעתי את שר הכלכלה מדבר, אני לא שמעתי... חכה, רק נכנסו לתפקיד, לא? אבל תן לי, תגיד לי מה עכשיו המתווה, לאן אנחנו הולכים? זה הבעיה. אנשים נמצאים בחוסר ודאות מטורף, מה שלא היה בחיים. רגע, אבל אני כן... אני בעד, כן? אבל בסופו של דבר יש לך פה כותרת ראשית באחד העיתונים הכי גדולים במדינה. בסדר, אבל מה לעשות? מה אתה מציע? אני לא אומר... אני בעד מה שאתה אומר. אני לא נותן לו איזה גושפנקה, אני לא בעד הכותרת הזאת. זה מעצבן אותי. אבל כבר אני אומר לכולם, די כבר עם השטויות, דבר איתי לעניין. אז בוא, אני מסך עם השטויות, בוא נמשיך לדבר על השטויות. אני רוצה לעבור לדפנה ליאל. יש על עומר ינקלביץ? בוא, אני אדבר. עוד שנייה, אוקיי, רגע, אני אעשה הכנה לצופים שלנו, מי שלא נמצא ברשתות, הרשתות גועשות על יאיר נתניהו, על הדברים שלו, על דנה וייס, אני לא אחזור עליהם. גם אתה ניסית, גם אתה דרך אגב ניסית ביום האחרון, ב-24 שעות ניסיתי להרגיע. להרגיע, בדיוק, נכון. תשמע, אני חושב שזה לא לעניין. אני חושב שיש לימין הרבה מה להגיד,
הרבה דברי אמת והרבה ענייניות, מאשר להתחיל להתייחס, לרדת מתחת לחגורה לכל בן אדם. ולמרות שלנו עשו דברים, אני אוקיי? אני אומר, אנחנו לא צריכים ללכת לשם. ואני חייב להגיד לך שספקתי מתקפה לא פשוטה. ראיתי. מצד ליכודניקים שאמרו לי את האפי נפש, ואני לא מסכים איתם. אני אומר לכם, ליכודניקים יקרים, גם אם זה נכון שעשו עוול גדול למשפחת נתניהו, ובמיוחד ליאיר נתניהו, והוא כתב נכון, מגיל 5 מה שעשו לו, לא עוול בכפו, הוא ילד, והם אמרו, הוא מתערב, הוא הרבה לפני שהם מעורב, ראינו גם מה עשו לו לנתניהו, שבכלל לא עושה מעורב, וכל הטעונות של יאיר בעיניי הן נכונות. ואחרי שאמרתי את זה, אני חושב שבסוף הגענו לשלב, אני אומר את זה בתור אחד, מאלה שטיפה, לפחות בהתחלה, הוביל פה את העניין, אתם לא בסדר ואתם לא בסדר, אני חושב שאנחנו גם צריכים להגיע לשלב שאנחנו צריכים גם להגיד איך צריך להתנהג. אל תקראו לי ממלכתי בעניין הזה, ואל תגידו לי שאני מגיש את הלחי השנייה. אנחנו צריכים גם לתת דוגמה בעניין הזה, על מה אנחנו מנהלים פה את הוויכוח. אז זה לא ממלכתי, ומה דנה וייס עושה או לא עושה בשעותי הפרטיות, זה לא ענייני. זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין את אף אחד. זה לא עניין של ממלכתי, לא ממלכתי. זה עניין של אנושיות. אני אומר לך מה כתבו לי. לא, אז בסדר, בסדר. תגידו, הציוץ מוכן, חברים? יש. או, הנה הציוץ. דודו, תנסה לקרוא מה כתוב פה. עומר ינקלביץ', חברת הכנסת החרדית השנייה בהיסטוריה של מדינת ישראל, למי שהוכתרה זה מכבר כאשת צהוב. לא, את הצהוב, דודו, לא את הכל. נלך ישר לצהוב. אולי הגיע הזמן לשאול איך הגיעה חברת הכנסת האנונימית למעמד גבוה כל כך בפוליטיקה הישראלית. כן, מה שאנשים הביאו את זה, בדיוק אותו קו. הם ניסו להראות, כמו שיאיר כתב על דנה וייס, איך היא הגיעה להיות כתבת בחירה בערוץ 2, אותו הדבר, הם עשו את אותו הדבר. ואני אומר, תעזבו את זה. לא, אני מזכירה שגם היה את אותו דבר כלפי מירי רגב ובן כספית כתב. זה נכון, אלזר שטרן, וגילינו אותו, ואמרנו שזה לא בסדר. אבל כלפי כולם זה לא משנה, די. ברור, אני רק אומרת, בסוף, אני חושבת שלא צריך להיכנס לתוך הביצה הזאת, זה לא לרמתנו. אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך? אני רוצה להגיד לך משהו אחד שתפס את עיני אתמול. הציוץ של נירה שניידרמן, חברתנו. חברתנו שמגישה פה לשומעים. נכון. ואני אומר שהיא כתבה מדם ליבה על הנושא הזה של הפיצוי למעסיקים בעניין אנשים שמחזירים מחלט. היא, בכל השלושה חודשים האלו, באה ואומרת, אני לא שלחתי אנשים לחלט. אני תמכתי באנשים בתוך העסק שלי, שהעסק שלי לא תפקד. נכון. אז איזה, מה אני מקבלת עכשיו? אני מקבלת סתירה לפנים. למה? כפוקס המנופח שישב באולפנים, וזה בסדר שהוא תקף את מי שהוא תקף, אבל הוא לא יכול עכשיו לשלוח את כל העובדים לחלט, לקבל אותם דודו. חזרה, רגע, ולקבל עשרות מיליוני שקלים חזרה לתוך העסק. חביבי, לא כך צריך להתנהל. דודו, אתה צודק, ובוא נקרא לילד בשמו. פקידי האוצר, כמו שהם יכולים, נערי האוצר, הם מתייחסים פה למלא עצמאים ולאנשים, ולכיבת לכולנו. תאמין לי, אלה מוסר. הם מתייחסים גם בהתנסות וגם בזלזול, והם רואים בנו רק מכונות של הספקה של כסף, והם לא מבינים שמדינה צריכה להיות במשבר, שצריכים לעזור. ודאי. אנחנו המדינה. נכון. האוצר זה לא רק הכסף שמונח באוצר. אתה יודע מה הם לא מבינים? הם לא מבינים שאם נירה שניידרמן תפטר את העובדים, תסגור את העסק, ירדו הכנסות המסגרת. זה לא מעניין אותם, דודו. זה לא מעניין אותם. לא, אני לא חושבת שזה לא מעניין אותם. לא, זה לא מעניין אותם הרגע. הם לא חושבים. לא חושבים. ואז, רגע, ואני אגיד לך מה יקרה, רגע, אני אגיד לך מה... איזה לחצים, ראש הרגע, אבל אתם שרה... רגע, מה אתם צורקים? שרה, אנחנו מתלהבים. מה יקרה? מה יקרה? יקרה מצב שבו, בעוד שלושה חודשים, ייצאו הנתונים, ויראו שהכנסות ממיסים מהמדינה ירדו. ברור, אתה לא תשכנע אותי. רגע, ואז יגידו, רגע, יאללה, בוא נעלה את המע"מ. קל, לחיצה על ההדק. טרח, 20%. אתה לא צריך לשכנע אותי. אני חושבת שמי שסוחב את המדינה הזאת זה עצמאים. בסופו של דבר הם גם אלה שנפגעו הכי הרבה. אגב, אמציה סמכאי שיש לו משרד, יש לו עסק גם כן כלכלן, גם כתב אותו דבר, אנחנו סחבנו ככה כדי לא לפטר את העובדים שלנו, לא הוציא אותם מחלט, ועכשיו נותנים לנו סתירת לחי. זו זעקה שצריכה להישמע. אני לא חושבת שלא אכפת להם, אני לא חושבת... אני אגיד לך שרה למה אמרו שלא אכפת להם, כי ראש הממשלה יפתח סכומים מסוימים, והסכומים האלה לא מגיעים. נו, אז מי השם? מי שבאמצע, מי שהכסף נמצא אצלו. עכשיו יש שר אוצר חדש, בבקשה. בואי נראה, אלוואי. בואו נראה את הציוץ האחרון שלנו, ואז נתחיל את התוכנית, ממש. תקרא לי גזען, הבזורה הבדואית היא איום על ישראל, לא פחות. התפרסות מהירה על שטחי ענק בנגב, נשק בלתי חוקי והקצנה אסלאמית. לרובנו, לרוב מקבלי ההחלטות, זה רחוק מהעין, ולכן זה לא זוכה לטיפול. תשקיעו תקציבים, תסדירו, תחנכו, הכחשה עלולה להתפוצץ לנו בפנים. טוב, ומגלי צהל, תחשו מה קרה לציוץ הזה.
חטף הרבה... קודם כל הוא חטף אש כי הוא אוהב להגיד את האמת, והאמת שיש בעיה בדרום. זה האמת, ודאי. ברור, אבל אנחנו נמצאים בתקופה... אתה יודע... שבה האמת היא המלצה. לא, אבל אני ראיתי... גם פיני בדש התייחס לעניין הזה. זה הכל, הכל נבע מסיפור פיני בדש, דרך אגב. זה בדיוק, הקונטקסט. בדיוק, בדיוק. זה התגלגלות של פיני בדש. פיני בדש ראש מועצת עומר, כמובן. נכון, כן. ואני אומר, תקשיב, מדינת ישראל חייבת לסדר את הנושא שנקרא הפזורה הבדואית. הם עושים ככל העולה על רוחם, בכל דבר, על הכביש, על האדמה, בכל מקום. איך אתה מסביר, שרה, איך את מסבירה את הלחץ שהופעל עליו? הוא מחק את הציוץ. ברור שהוא מחק את הציוץ. למה? תקשיב שנייה, אבל שימון, אבל אם מישהו מהשמאל היה, או כתב אחר היה כותב ככה על מתנחלים או זה, אנחנו היינו נכנסים באמא שלו. הוא לא צריך לכתוב ככה, הוא חייל בגלץ, הוא חייל בשירות סדיר ובגלץ. את יודעת רגע, אם זה לא היה רגע שנייה אחת, אם זה היה כתב בגלץ, שהוא לא חייל, אוקיי? שהוא לא חייל, זה בסדר? זה לא, אבל תשמע, אני כן יודעת מה היינו עושים, בסדר? אני ישרה, אני אומרת לך מה היינו עושים לכתב שהיה מצייץ משהו הפוך, היינו מנקנקים אותו. מסכים איתך. אז בסדר, אני לא חושבת שזה, אגב, הוא צודק. בטח שהוא צודק. עכשיו, מי שאחראי עכשיו על העניין של הבדואים זה אמיר פרץ. תן לי להניח שה... יודעת מה, לא אמיר פרץ, שההפקרות היא משהו. אני גם אומר לאמיר אוחנה, שהוא השר לבט"פ, תפעיל את המשטרה כנגד כל פורעי החוק בדרום. איך הוא יפעיל אם אמיר פרץ כבר סוגר דילים עם ראש אח"מ? לא, אגב, הוא התקווה שלי, ואני כן אומרת, יש לו מחויבות מאוד גדולה. חברים, בואו נתחיל את הנושא הראשון, עברנו את הציוצים, טיפה התייחסנו לנושא היום. אתה צודק שרוב נושא היום זה קשקושים, ולא נוגעים פה מהות, נוגעים פה בהרבה רכילות, ובאמת חלק מזה זה הבל הבלים. לא בגץ, אבל אני רוצה להתחיל את העניין של הריבונות. כן. שרה יצניאת, יושב ראש תנועת ישראל שלי. נכון. את מתנגדת לתוכנית הזו. לא, אל תגיד מתנגדת, למה ככה? התחילה להיות פוליטיקאית. את תומכת? לא, אני חושבת שהתוכנית הזאת יש בה הרבה סיכויים והרבה סיכונים. זה הכל. עכשיו... אתה מבין מה קורה? אתה מבין איך זה מגיע? רגע, אני אתחיל אחרת. תקשיב, אתה מבין מה קורה? לא, אבל אני אגיד לך. תקשיבי, אני נגד מדינה פלסטינאית, ואני בעד החלת הריבונות על כל שטח של מדינת ישראל. כולל יהודה ושומרון. מצוין. עכשיו לא זה יקרה ולא זה יקרה. עכשיו מפה תמשיכי. אוקיי, טוב, אחלה. אני אגיד לך למה אני לא נגד. באופן כל כך בוטה. לא בגלל פוליטיקאית, לא פוליטיקאית. כי בסוף יש לך פה ממשל הכי אוהד, הממשל האמריקאי הכי אוהד שהיה פה אי פעם. וצריך להגיד תודה. ולא צריך לתת סתירה, אתה מבין? לא צריך להגיד, אתה יודע מה? מתווה גרוע על הפנים, לא לוקחים שום דבר, כלום, כלום, כלום. אני אומרת משהו אחר. זה מתווה מורכב. זה מתווה שיש בו סוכריה לישראל ויש בו גם מקל. בסוף אנחנו צריכים להתמודד... שרה, בסוף צריך להתכן או לא, אני מבין את הדילמה. לא, אז צריך... אני ראיתי את קושניר כשהוא התראיין לאחת מתוכניות הטלוויזיה המצריות הכי גדולות. אוקיי. והוא אמר שהוא קורא לפלסטינים לבוא לשולחן המסע ומתן. ואני אומרת גם, אנחנו מוכנים לבוא לשולחן המסע ומתן על בסיס התוכנית. אני גם אומרת יותר מזה. אני לא חושבת שצריך להכיל ריבונות על כל השטח. תגידי, ישראל שלי... רגע, רגע, ישראל שלי זה תנועה פוליטית? למה פוליטית? אני אגיד לך למה. יש הצעה שבראשון ביולי, ישראל תסכים על החלת ריבונות על 30% מהשטח בערך, תמורת ויתור כזה או אחר על שער השטח. האם לדעתך נתניהו צריך להביא את התוכנית הזאת או לא? לא כמו שהיא. לא כמו שהיא? לא כמו שהיא. אז זאת אומרת, היא מתנגדת. לא כמו שהיא, אני חושבת שאפשר לנהל מסע ומתן על בסיס התוכנית, אני חושבת שצריך להכיל ריבונות לפחות על חלק מהשטח. אבל שרה, מה שעומד על השולחן... אם אתה שואל אותי הכל או כלום, אני לא אקח את זה, ברור שלא. אבל מה שעומד על השולחן עכשיו, זה לקבל את זה או לא לקבל את זה? שנייה, הפלסטינים ייקחו הכל או כלום? לא, הם ינהלו מסע ומתן או שלא יענו מסע ומתן. אני גם אומרת את אותו דבר, אני לא לוקחת הכל או כלום. יש פה מתווה, המתווה הזה עוסק בחיים של אנשים. אז אנחנו יכולים לנהל עליו מסע ומתן? שרה, או לא? אני תומך בזה. אני כן חושב שצריך להביא את זה לעצמה. אני רוצה לשמוע לך טענה, בסדר? מפעל ההתיישבות נמצא גם בימים אלו בסכנה רצינית מאוד. אנחנו נמצאים בלאללנד. אם תעלה פה ממשלת שמאל, עלולה מהר מאוד להיות תוכנית התכנסות חדשה. אנחנו מסכימים על זה? עכשיו, אם אנחנו מקבלים 30% מהשטח, ואני יוצא מתוך הנחה, אני מעריך שתסכים איתי, שערבים בכל מקרה לא יצטרפו לרכבת הזאת. לא יצטרפו בחיים. למה לא לקבל דבר שעד לפני שנה, שנתיים, חלם. היה נשמע כחלום. אני רציתי טיפה לגבות ביהודה ושומרון, נקבל בקעת ירדן, נקבל את הגושים, נקבל את רוב היישובים לדעתי, ריבונות ישראלית. כי שמעון, אתה מכניס פה סכנות מטורפות. אתה מפקיר 70% מהשטח, אתה מכניס פה 19 יישובים לתוך מובלעות, כולל הקפאת בנייה. אתה הופך את כל... הם לא במובלעות היום? לא.
הם לא במובלעות. תשמעי, עתניאל לא נמצאת במובלעת? היא לא נמצאת במובלעת. לא, אני הייתי בשבת במעבודותן אצל אח שלי, זה לא מובלעת. יש במעבודותן, יש מאחז מצפון למעבודותן. סליחה, זאת לא מובלעת שהשטח העתידי אמור להיות מדינה פלסטינית. אוקיי, תסביר לי, מובלעות, מה עוד? אז יש מובלעות, כולל הקפאה. יש לך הכרה במדינה פלסטינית, פעם ראשונה שממשלת ישראל תצביע בעד מדינה פלסטינית. חברים, גם אם מחר בבוקר... בתנאי שהם יקבלו את זה. אם לא יש נקודות יציאה אחרי זה, יש. יש, אם הם שנים, לא מקבלים... שימון, ארבע שנים זה נצח, כבר היום הם אוכלים את שטחי הריבונות. לך תראה מה קורה במעלה לבונה. כן, אנחנו לא עושים כלום. בסדר, אנחנו לא נעשה כלום גם בעוד... מי יעשה משהו? שר ביטחון בני גנץ? באמת אני אומרת. ממשלת ישראל לפחות תחיל ריבונות על שטחי C. היא לא תחיל ריבונות על שטחי C. היא תחיל. תחיל ריבונות על 30% משטחי C. 30%. כולל מובלעות, אתה שם יישובים, בתוך מובלעות אתה מנתק את ציר 60. מה שהיא באה ואומרת, אתה מנתק אורכי חיים, זה מה שאני אומרת. היא הולכת לצד של מועצת ישע, שבאה ואומרת, אני רוצה את כל השטח. בעיניי זו הזדמנות היסטורית. קודם כל, היא לא אומרת, אני רוצה את כל השטח, זה לא מדויק. היא אומרת, פחות או יותר מה שאני אומרת, חברים, יש פה סיכויים ויש פה סיכונים, הסיכונים פה עצומים, ולכן אפשר לעשות את זה בשלבים. אבל את מבינה שאם את היית ב-47, יש סיכוי שאת והחברים שלך, אני לא מאמין שאני מוציא את עצמי מהכלל הזה, הייתם מצביעים נגד תוכנית החלוקה. זאת אחת הדילמות שאני כל יום חושבת עליה. האם זה כ"ט בנובמבר שלנו, כן או לא? והתשובה שלי היא לא. התשובה שלי היא כן. שרה עצני, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסומות. תודה. אז בחר, אנחנו נתחיל איתך, עמית מחקר בפורום קהלת ואנליסט ביטחוני. זה הרבה שמות. מה עומד מאחורי כל זה? אני יודע. צריכים להתפרנס, לא? צריכים להתפרנס. טוב, תשמע, אנחנו... אתה באת לדבר איתנו על חיזבאללה. 20 שנה לציון נסיגה מלבנון. חיזבאללה בעצם מעביר סוג של מסר באימון, בסרטון שהם מוציאים. על מה אנחנו מדברים? כן, יוצא סרטון של חיזבאללה מאוד מעניין, שבו רואים חוליה קטנה של ארבעה חבר'ה, מאוד מאוד מיומנים. הסגנון שאנחנו רואים שם זה... טקטיקות לחימה של ימם, כלומר אנשים שאתה רואה שהתאמנו וירו עשרות אלפי כדורים, הם טוענים שזה מייצג את כוח רדואן או רצ'ואן, זה יחידת האליט שלהם. כן, אבל זה חטיבות, כלומר זה גוף גדול שאמור כאילו כביכול לפי האיומים של נסראללה לכבוש את הגליל. בוא נראה את הסרטון ונמשיך לדבר עליו. זה בעצם מה שאתה רואה זה... فقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد תשמע, אני מבדיל בין הירי הבלונים שזה מסכן. תראה, עשיתי קצת חיר. אפילו את הספסוב אחורה הוא לא הצליח להשלים. בוא, כאילו, מה, איפה, על איזה מיומנות אתה מדבר? לא הבנתי. אפילו הפזצתה שהוא עשה הייתה קצת עייפה. כן, האמת ש... סליחה שאני אומר. לא נפלת מה... תשמע, ריקלין, אני... לא נפלתי מה... באמת שלא? הוא לא נפל. אז בסדר, אפשר לך... אני טועה, תסביר, בוא תקן אותי. האמת היא ככה, תראה, רואים שם יכולות יפות מאוד. יש אפילו סגנון הלחימה והטקטיקה הוא רוסי. יש אפילו מי שטוען שרוסים עומדים מאחורי זה, או הספצנז הרוסים שימנו אותם בסוריה, או הם בעצמם רוסים, יש כל מיני תיאוריות. מה שחשוב באמת... זה הבנה בתוך, הייתי אומר, האספקטום רחב. אנחנו מדברים על איזשהו תקופה מאוד מתוחה שיש לנו איתם, והם מעבירים את הדבר הזה, כשהם עושים שם כל מיני, כמו שאתה אומר, זה לוחמה פסיכולוגית קלאסית, אתה הזכרת קודם את ה... גם את הפסוק הזה מרמיה, מצפון תיפתח הרעה. יש פה... הם בקיאים במקורות. בקיאים, הם גם, אני חושב שזה דבר שהוא מאוד מעניין, ואצלנו, בצד שלנו, במי שעוסק בכל הנושא הזה של לוחמה פסיכולוגית, אני חושב פחות שמים לב לזה. הם מדברים, כשאתה מקבל מסר מהצד השני, אתה יכול להבין משהו על התרבות האסטרטגית שלו. הוא מדבר תנך,
וזה משהו שאנחנו לא מדברים אותו. וזה מה שמשפיע עליו, אם אתה רוצה להגיע... זו נקודה מאוד יפה. אתה מגיע לנסראללה, אתה מגיע לנסראללה, אתה רוצה לדבר על הפחדים של נסראללה? הפחדים שלנו, אז הם משחקים על מה שהם חושבים שמפחיד אותנו, אז הם עושים אבו ג'רס. טוב, אנחנו כבר כמו שאתה אומר... אבו עלי, לא מתפעלים מזה כל כך. הפחדים של נסראללה דווקא משתקפים ברמזים האלה, דווקא בסיפור הדתי. אתה יודע, הוא טוען כל הזמן שאפשר להחליש את החברה הישראלית, קורא הכביש וכו'. אבל באיזשהו מקום, המפעל הציוני, דיברת על 20 שנה לנציגה ללבנון, אבל יש פה הרבה יותר שנים מזה שבהם מדינת ישראל חיה וקיימת. וזה סוג של אצבע גדולה מאוד בעין שלו. תראה, כארכיאולוג, אני רק רוצה לתקן את העניין של, להגיד משהו על הפסוק מצפון תיפתח הרע. כן. הנביא ירמיהו, שהוא מדבר על זה, צריך להבין, צופים יקרים, הוא לא התכוון על הצפון הזה. הדרך שעולה מירושלים, היא מתחילה צפונה, ואז היא יורדת מזרחה לכיוון עמק סוכות, ומי שהיא הולכת לכיוון מסופוטמיה, עיראק, איראן, בבל, אשור, פרס, שמהם תיפתח הרעה. שהוא אומר מצפון תיפתח הרעה. זה צפון אחר. זה הצפון, מהדרך שמצפון... אפילו לקחת את ה... שמובילה, אז עם כל הכבוד, אז קודם כל, קצת בקיאות, אז לא מדובר על לבנון, עם כל הכבוד להם. ברור, ברור. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך אבל לעצם העניין. אתה מבין את המשחק אבל, הוא משתמש בזה. כן, ברור. אבל למה... למה המסגרת היא כזו קטנה? הוא הרי יכל לעשות משהו יותר גדול. פה הטענה שלי, אני טוען שיש פה אוונטה. כלומר, הם לא יכלו לעשות את זה יותר בגדול. את מה שאנחנו רואים, וזה כן מרשים, כלומר, אנשי מקצוע בחנו את הסרטון הזה, וזה כן, יש שם יכולות, יש שם קרקס. כן. דרך אגב, מאוד מעניין. טוב, לא ראינו את הכל. לא ראינו את הכל, וגם מה שראינו, ראינו ככה באיזה... תשמע, יש שם יכולות שהן מאוד מעניינות, כי יש פה ירי סלקטיבי. איש חיזבאללה וכוח רדואן שאמור לפלוש בקנה מידה גדול לאדמות הכבושות ולתאיר ולכבוש אותם, הוא לא אמור להבחין בין ערובה לבין מחבל. ונכון, זה לא מעניין אותו. זה, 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 זה משהו שהם גנבו, שאלו מהיחידות ללוחמה בטרור את כל הטקטיקות האלה והתרגילים. זאת אומרת, יש פה איזשהו ניסיון שלהם להגיד, זה אנחנו. בפועל, האמת היא שזה קונץ. הם עשו את התרגיל שמופיע כבר במשנה. הסוחר לוקח את העגבניות הכי יפות, שם למעלה, מתחת, מה שיש. אז אני לא מזלזל בכוח של חיזבאללה, הכוח שלו קיים, אבל זה בעצם איזושהי הפגנת יכולות שהיא מאולצת. לקחו אנשים מכל מיני מקומות, שמו אותם, ערכו את זה, סידרו את זה, ומעבירים לנו את זה. עכשיו, אצלנו היו לזה תגובות, אתה יודע, אנשים, זה משפיע עליהם. כל הסיפור של לוחמה פסיכולוגית, צריך תמיד לבחון אותו, לומדים מזה הרבה יותר על הצד השני. תגיד לי, חוליה שלהם באמצע ארבעה אנשים? לא, לא, ממש לא. לכן גם אני טוען שאין פה... אתה גם רואה, אגב, אם אתה בוחן את זה, אתה רואה כלי נשק רוסים מאוד מתקדמים, אבל אתה רואה שהאפודי קרב, הם לא תואמים, למשל, האפוד של המקליאן הזה שדיברת, שעשת הסלטה. כן. הוא לא אפוד מקליאן. זאת אומרת, זה לא חוליה אורגנית. עשו מישמש. טוב, אפוד של מקליאן יותר כבד. שעטנז. שעטנז שהוא לטובת הסרט. כן. כן, אבל בהחלט סרט מעניין, ויש פה נקודה רוסית. הנשק הוא נשק state of the art רוסי, ששייך ליחידות המיוחדות הרוסיות, וגם הטקטיקות. אז או שבאמת הם עבדו... כלומר, זה קשור לשהייה שלהם בסוריה, והחיבור הזה... אנחנו מכירים תמונות שהתפרסמו של אנשי ספצנז, קומנדו רוסי, שהולכים עם תגים, עם פאצ'ים של חיזבאללה. אז הם שמה, הוא... אז הם עבדו ביחד. עכשיו, אני אומר לך, יכול להיות שזה אפילו יותר מזה, יכול להיות שזה אנשי, אפילו רוסים שעשו את הדבר הזה, כך או אחרת ההשפעה מאוד גדולה, ונסראללה מתהדר בזה. דרך אגב, זה עולה לו גרושי. יאיר אנסבכר, עמית מחקר מפורום קהלת ואנליסט ביטחוני. נגיד. תודה רבה לך, למדנו. ברור, נכון? הסכלנו, כן. תודה. אנחנו נעבור עכשיו, כמו שדוד וולצמן אוהב, לדברים המהותיים. טוויטר נגד דונלד טראמפ, או להפך, טראמפ נגד טוויטר. מה שקרה, טראמפ השתגע מזה, מאוד התעצבן, כאשר טוויטר הוסיפה אזהרת אמינות לציוצים. נגיד, טראמפ יכול להגיד, אני התחלתי לבנות את החומה המקסיקנית לפני שנתיים, אז הם שם עשינו למטה, לא נכון, הוא התחיל לבנות לפני חצי שנה. וטראמפ, התגובה שלו לא יכרה לבוא, אני אקריא לכם אותו. סליחה? התגובה שלו לא יכרה לבוא, פשוט חשבתי שמוסי אומרת לי רגע. הוא אמר, רפובליקנים חשים שהמדיה החרפתית משתיקה את קולות השמרנים, אנחנו נבצע רגולציה, הוא נשבית לאלתר את החברות האלה. הוא בעצם מאמין גם על פייסבוק וגם על טוויטר. לפני שאני אתן לדבר הזה לקרוא את היפה, מוציא הצעות ציוץ, חבר'ה, אנחנו עומדים להקיע, ואנחנו רוצים לדבר על זה עם איתי צמיר, אסטרטג דיגיטל ויועץ מדיה. ערב טוב לך. שלום, שמעון. תגיד, כמה זה באמת חמור הסיפור הזה? בעיניי זה בסך הכל ניסיון של טראמפ לראות בציפור כדי להם על הנשר. זאת אומרת, מבחינתו, טראמפ מגן על הטריטוריה שלו, כדי להבין למה הוא עושה את זה ומה בדיוק הטריטוריה שלו, צריך לקחת רגע ל-2016 לבחירות הקודמות, להבין מה ניצח לו את הבחירות, ניצחו לו את הבחירות שלושה דברים. אחד מהם זה השימוש ברשתות החברתיות,
דבר שני זה כל הסיפור של Cambridge Analytics, ודבר שלישי זה הפייק ניוז. עכשיו, Cambridge Analytics אין יותר, וגם אם הוא יצליח למצוא תחליף, זה לא יהיה as good as. רשתות חברתיות, טוויטר סגרה את הברז, למה היא הודיעה כבר לפני כמעט שנה שאסור לעשות פרסום פוליטי בטוויטר, מה ששם אותו בבעיה מאוד מאוד גדולה. והוא חושש מאוד שגם פייסבוק דלך בעקבות טוויטר. וכל הנושא של פייק ניוז, שזה נושא שטראמפ יכל לעשות בו שימוש בדיוק כמו שתיארת בפתיח, עכשיו טוויטר גם שמה על זה איזשהו הולד. אז בעצם הרעיון של טראמפ זה לא להגיד, חבר'ה, טוויטר תיזהרו, אבל עוד יותר מזה, פייסבוק תיזהרו, כי בלי האפשרות להשתמש בפייק ניוז, ובלי קיימברידג' ובלי כל הסיפור של הפרסום בפייסבוק ובטוויטר, טראמפ בבעיה, תוסיף לזה את המצב הכלכלי, תוסיף לזה את הסקרים, טראמפ נמצא בסוג של לחץ, והמהלך הזה נועד הוא להתקיף, כדי בעצם להיות מסוגל, להתגונן, משינויים מרחיקי לכת שהרשתות בעצם יעשו בהמשך. אני רוצה להבין איתי, האם הזרת המינות לציוצים, זה רק לטראמפ, לאנשים נבחרים, זה לכולנו, מה הכוונה? אוקיי, אז יש שני סוגים של בעצם, נקרא לזה, מדיניויות של טוויטר. אחד נקרא Elections Integrity, שזה בעצם אומר שבכל מה שקשור לנושא הבחירות, טוויטר שמה הרבה יותר עין ורוצה בעצם לייצר מצב שלא יהיה פרסום פוליטי בטוויטר, נקודה. מעבר לזה יש את הנושא של האינטגריטי באופן כללי. תגיד לי, מה, רגע, איתי, אני בטוויטר, מה, עכשיו יעברו, יתחילו פה לעשות הערות, זה הורג את כל הרשת החברתית. תראה. זו רשת חברתית, זה לא רשת חדשות. תראה, אתה כוכב רשת, אז אחריך יכול להיות שטוויטר יסכימו לב. אחרינו, הפשוטי העם, רוב הסיכויים שהם פחות ינטרו באופן שוטף, אבל אנשים שלתוך יש להם השפעה, עיתונאים, מובילי דעה ופוליטיקאים, כן, התשובה היא כן. מה, כלומר, רגע, שנייה, סליחה, דודו, כלומר, מחר אני רוצה לצאת איזה ציוץ, ומתחת לציוץ תהיה הערה של טוויטר לגבי הציוץ שלי? תראה, מה בסך הכל טוויטר עושה? טוויטר בעצם מנסה לייצר מראית עין של איזון, אוקיי? שאם יש איזשהו משהו שהוא ספק נכון, ספק לא נכון, היא מפנה לערוץ. אני לא מבין מה הולך פה. היא אח הגדול, מישהו ביקש ממנה לחוות דעתה, היא אמורה לחנך את הציבור לחפש מידע. חשבתי שטוויטר היא פלטפורמה. טוויטר היא פלטפורמה, אבל טוויטר היא פלטפורמה שמאוד מאוד חשוב לה, נקרא לזה הארומה העיתונאית שלה, הארומה האובייקטיבית שלה. בזמן שפייסבוק מואשמת בכל מיני התערבויות כאלה ואחרות בקמפיינים הקודמים, טוויטר הצליחה איכשהו להישאר יותר נקייה, וזה מאוד מאוד משרת אותה ברמה. מי קובע? אני רוצה להבין, איתי. נגיד, יש פה פרט מידע, אתה יודע, יש, אני מצייץ משהו על מלחמת ששת הימים, אני יכול להביא לך פה ציוץ של מלחמת ששת הימים, 10 אנשים, כל אחד יגיד לך אמת אחרת על הציוץ הזה. מי קובע מה האמת? יפה, אז תראה, בעיקרון מה שטוויטר תנסה לעשות, לפחות לפי מה שזה נראה במקרה הזה, זה לתת עוד זווית. אם יש עוד 10 זוויות, מן הסתם לא תקבל את כל 10 זוויות. אבל אם יש חשש לפייק ניוז, למשהו שהוא במובהק פייק ניוז, ובעיקר אם הוא מגיע מאוד מאוד מגבוה, אני מדבר עכשיו על פוליטיקאים, על עיתונאים, על מובילי דעה, שם הטוויטר תנסה, כאמור, יש פה גם עניין של מריטיין, שימון, זה לא רק עניין של בוא נביא את כל האמת. אף אחד לא מתיימר להיות מסוגל להביא את כל האמת. יש פה עניין של לבוא ולדבר על איזשהו איזון, ופה דורסי, שזה הפאונדר של טוויטר, מרים איזשהו דגל, שטראמפ מאוד מאוד מפחד שצוקרברג ילך בעקבותיו, כי אם הוא ילך בעקבותיו, טראמפ בבעיה מאוד מאוד גדולה בקמפיין. טוב, איתי צמיר, אני לא אוהב את זה, כי אני חושב שאף אחד פה לא יכול לתת את האמת. לא ידעתי שטוויטר מתיימרת להגיד את האמת. זו רשת חברתית. לא, אני תמיד אמרתי את הדעה שלי. אמרת לי כוכב רשת, יש לי הרבה מאוד עוקבים, כנראה שמעניין אותם מה שאני אומר עכשיו. או שמתייחסים אליהם בצורה אינטליגנטית, וסומכים עליהם שאם עוקבים אחריי ואחרי אחרים, אז כנראה זה מעניין אותם והם רוצים לשמוע. או שעכשיו טוויטר, תתחיל לחלק ציונים פה לכולם. לי זה נשמע הזיה. לפי דעתי, שימון, אם טוויטר עושה לך מעשה טראמפ, אתה יכול להיות מבסוט. אני מה? אתה במקום טוב. אתה יכול להיות מבסוט, אבל במקום טוב. הבנתי. טוב, איתי צמיר, אסטרטג דיגיטלי, יועץ ומרצה, תודה רבה לך. אנחנו גם נצא לפרסומות. אל תלכו לשום מקום. איציק קרומבי, מנכ"ל ביזמקס, נכון? שלום, נכון, ערב טוב. מה נשמע? בסדר גמור. אנחנו חוזרים לבני ברק. אני רוצה דווקא להתחיל לבני ברק, למרות שאמרתי לפני זה, דבר איתי באופן כללי. אני רוצה לשמוע מה קורה בבני ברק, גם מבחינת הקורונה, מבחינת במיוחד העסקים, כי אתה מתעסק בעסקים גם. אז תראה, בעצם מה שקרה, כולם מדברים בבני ברק, היה סגר, היה התפרצות של
התפרצות של הקורונה וכל הסיפור הזה, אבל ההשפעה בעצם, עכשיו אנחנו מתחילים לראות את ההשפעה הכלכלית. אוקיי. ההשפעה הכלכלית בבני ברק מורכבת גם בסחירים, אבל גם בעסקים. עכשיו, למה אנחנו מדברים דווקא על בני ברק? כי בבני ברק, קודם כל יש מחקרים בכל העולם שמראים שקבוצות חלשות, זאת אומרת, בדרך כלל מסתכלים על קבוצות שיש להן רמת השכלה יותר נמוכה, קצב הזמן שלוקח להם לחזור אחרי משבר, הוא פי שלוש מאשר שער האופציה. אומר לי שלחרדים יש רמת השכלה יותר נמוכה? אני מתקומם נגד זה. אני לא מדבר על השכלה תורנית, אני מדבר על השכלה עסקית. אני לא אוהב את הטענה. אני הייתי חושב שאתה צריך להגיד אולי סוציו-אקונומי נמוך. כן, תגיד סוציו-אקונומי, מה אתה אומר השכלה? אז נכון, מסתכלים, תראה, המחקרים... נשמע, לפי הרבה פרמטרים, אנשים חרדים שאין להם שום השכלה כללית, הם מגיעים לחברות הייטק, מגיעים לזה, שמע, אני לא צריך להגיד לך, אנשים חכמים, לא נגמרה, אנשים נוטים בראש. נכון, זה לא אנשים שהם לא מלומדים. מלומדים זה דבר אחד, אנחנו מדברים על זה ש... שימו לב מה קורה פה. כן. המזרוכניק, הציוני דתי, מגן על זה, על המזרוכניק מגן על החרדים, יותר מה קורה פה. לא, אני מדבר לך, אני מגן על החרדים לגמרי, אני אסביר לך, הסיפור של הקבוצה, של האוכלוסייה החרדית, ושל העסקים החרדים בבני ברק, אז קודם כל, אמרנו, יש השפעה ולוקח לעסקים יותר זמן. מעבר לזה, קח בחשבון שעכשיו בבני ברק, אנשים לא רוצים לבוא לעשות קניות בבני ברק. אנשים עדיין, יש עדיין חשש. יש עדיין את הסטיגמה. יש עדיין את הסטיגמה, וזה דבר שהוא מאוד משמעותי. כל הסיפור הזה של הסטיגמה שקורית בבני ברק, שיש קורונה ויותר נדבקים ואחוזי תחלואה יותר גבוהה, אנשים מפחדים לבוא לעשות קניות בבני ברק, ואל תשכח עוד דבר, שהתחבורה ציבורית לבני ברק, רוב הקווי האוטובוס לבני ברק, בגלל שהתחבורה הציבורית לא כולה חזרה, רוב הקווי האוטובוס לבני ברק ולערים החרדיות בכלל עדיין לא חזרה. רגע, אנשים היו באים מבחוץ ועושים קניות בבני ברק? בוודאי. כן. שימון, הנה, קח אותי. מה? כן, אני קונה חלה בוויז'ניץ. אוקיי, יום חמישי בערב אני מבין חלה בוויז'ניץ, גם באוכל וגם, אתה יודע, דק טוב, כל הדברים האלו, כן? כן, אמיתי. אבל לא קניות, קניות. אני אגיד לך איפה, אתה יודע. מה זה לא קניות? אתה משאיר שם כמה מאות שקלים, זה לא קניות? מה זה? לא רק, אתה יודע. אתם חייבים לדאוג לדודו אולצמן. אני, הגפילטה פיש שלו, הוא דואג לזה. נכון. ורק גפילטה פיש ורגל קרושה, מה? דודו, בוא נסיים את התוכנית, אנחנו נוסעים לבני ברק, אני אומר לך, הרינג, כמו שצריך. קודם כל, הרינג, אני מת, זהבה. אני אגיד לך גם איפה אתה, אנחנו הולכים. נו, איפה אתם הולכים? למעדני, נו, איך קוראים? זהבה. זהבה, בדיוק. טוב, זה ברור. ברור. אבל לא רק זה. רגע, אבל תגיד לי, זה התאושש או לא? לא הבנתי מה תמונת מצב. התמונת מצב כרגע שהמצב לא התאושש בכל הארץ, לא התאושש בכל העולם. אנחנו מדברים, בבני ברק המצב עוד יותר חמור, ואנחנו לא מדברים רק על באמת על חלה בוויז'ניץ וגפילטה פיש במעדני זהבה. אני לא גר בבני ברק, אבל אני את הקניות, לדוגמה, לפני אירועים, חליפות לילדים, כל הדברים האלה אנחנו קונים בבני ברק. אז אני אמשיך להגיע לבני ברק כרגיל, אבל הרבה אנשים עכשיו חוששים דווקא להגיע. אני גר בכפר חב"ד. חבדני. למה חשבת? מה? אני אגיד לך מה קורה פה. מוסי חבדניקית. אתה מבין? תראה את החיוך שלה. אתה לא יכול לראות את החיוך שלה עכשיו. עכשיו, סבא שלי יהיה חבדניק, אני מת על החבדניקים. לא צריך לזה, זה בסדר גמור. אני יכול להגיד לך, אני יכול להגיד לך. אני חבדניק? ברור שאתה חבדניק, מה אתה חושב? אתה יודע מה? זה מרגש לי שאתה אומר את זה, אני רציני. לא, מה? איך אתה רואה את זה? כן, בתפיסות שלך אתה חבדניק. באמת? בתפיסה במחשבה אתה חבדניק. תגיד לך עוד משהו אצלי, הרב גלויברמן. בטח. איציק רומבי, לסיים במחמאה הזאת שנתת לי, באמת. זה באמת מחמאה גדולה, תודה רבה. חבדניק על מלא. באמת? יש לי אפילו זקנג'י, בסדר. טוב, דוקטור ענבל בלאו מסתכלת עלינו ואומרת, לאיפה הגעתי? מה אני עושה פה? מה אני עושה פה? היא בכלל מהפקולטה למשפטים, קריית אונו, והיא מתעסקת באסונות ואירועים רבי נפגעים. ומה את חושבת, שהקורונה הזאת זה אסון רב נפגעים? אני חושבת שהקורונה היא אכן אסון רב נפגעים, ואני מתמקדת בעיקר בפגיעות גוף. יש לנו הרבה אנשים שנגרמו להם פגיעות גוף, okay. הרבה נפטרים, שעכשיו מוצאים את עצמם בפני שוקת שבורה, ולא יודעים מה לעשות. ביטוח לאומי? אבל יש, הביטוח לאומי לא מספק, והפגיעה כאן היא יותר גדולה, והשאלה גם מאוד גדולה, גם מתחילות להתפתח תביעות. אנחנו כבר שומעים... תני לי דוגמה, תני לי דוגמה. למשל, אנשים שאומרים שלא נערכו כמו שצריך בבתי אבות, בזמן שהיו אמורים להיערך, או... בתי אבות כנראה יש שם... כנראה... אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. תביא ספציפי על בית האבות משען בבאר שבע, ששם אנחנו... אל תעשה את זה, אני לא רוצה לקרוא, אני לא מכיר מספיק טוב. זה דוגמה אחת... באופן כללי, דודו. קבוצה אחת שטוענת... בגדול בבתי אבות, או שלא נערכו כמו שצריך, או שלא היו מספיק בדיקות, או שאנשים אפילו אחרים לא שמרו על הבידוד כשהיה צריך, או שמקומות לא אכפו את רגע, הבידוד. רגע, אם בן אדם לא שמר על בידוד, כן. אז אני תובע אותו, אני תובע את המדינה? אז עכשיו עולה שאלה. עולה שאלה. שמי אחריות המשפטית. נכון, נכון. ואז אני אגיד לך מה קורה לאורך ההיסטוריה. מה שאנחנו רואים שקורה לאורך ההיסטוריה, הרי אסונות קורים כל הזמן.
ואנחנו רואים כל פעם שהקבוצות האלו, במצב הזה של הפגיעת גוף, מנסים למצוא איזשהו פתרון, והמשפט לא נותן להם אותו. רגע, סליחה שאני אומר לך, אני רוצה לגזול לך את ההשכלה שלך. אוקיי. את קורא לזה למצוא פתרון, אני קורא לזה לעשות עוד ג'ובות מהצד. לא, זה אנשים שיש להם פגיעת גוף קשה. אבל את זה הם מקבלים מביטוח לאומי. לא, אבל אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר מג'וב. אני לא מצליח להבין. אז בוא ניתן לך דוגמה. נפגעי הגזזת, נפגעי הפוליו, נפגעי אירועי אדם, שמצאו את עצמם פתאום, נפגעי אירועי אדם מצאו את עצמם נפטרים במיידי. בקורונה תתני דוגמה לתביעה. למשל נפטרים, אנשים שנפטרו. הם לא מקבלים כסף ביטוח לאומי? הביטוח לאומי איננו מספק, זאת אומרת, ויש להם דרך אגב אפשרות. אבל תגידי לי שאבא שלי חטף דלקת ריאות, אוקיי? לדוגמה. כן. בבית חולים. וכתוצאה מזה הוא חטף עוטף שריר הלב, ולאחר מכן נפטר. אז אני אלך לתבוע את בית החולים? למה? כמה? על מה? אם בית החולים מתנהל בצורה לא תקינה... אם תמצאים את הווירוס לנו. אבל מה פה היה? אבל בן אדם חטף קורונה? אז בוא נדבר על ההיסטוריה. כן, היא אומרת לך, דודו, היא בונה לך סטרטורה, אני אעזור לה. זה קורה. למדתי משפטים שנה, אבל לא ברקע בזה. היא אומרת, יש פה סטרטורה, אני אראה לך איך. היו צריכים להיות בהסגר, לא היה הסגר. אני הלכתי ברחוב ונדבקתי ממוישה. האחריות של המדינה לכאורה, שהיא לא אכפה את ההסגר הזה. למשל. אני תובע את המדינה על כך שנפגעתי. אבל בוא נקח את זה אפילו, למשל. אתה יודע מה זה, אתה צריך להוכיח את זה. רגע, אבל אם אנחנו מדברים למשל על אנשים מיעוטי יכולת, שלא יכולים ללכת לבית משפט, לא יכולים ללכת לבית משפט ולשלם אגרה ולקחת עורכי דין, למה הפגיעה שלהם פחות שווה? ופה אני מגיעה למנגנון שאני מפתחת. בימים אלו אני עושה מחקר במימון משרד המדע והטכנולוגיה, שבו אני מפתחת מנגנון אחיד. אני אומרת, בואו לא נחכה ליום שאחרי. Okay. בואו לא נמשיך עם תרבות הסמוך. ההיסטוריה מראה שכן, אנחנו רוצים לפתח לקבוצות האלו פיצוי. יש לנו את חוק הגזזת, ויש לנו ועדות חקירה, והמכבייה ישבו ומצאו איזשהו מנגנון לפשרה. אז בואו נעשה מרוב... אנשים התחילו לתבוע כבר? אנשים... אתמול הייתה כתבה בעיתון שמתארגנת קבוצה שנפגעה בתאבות שרוצה להגיש תביעה. תגידי, אבל אני יכול לתבוע, אם הייתי, אני הייתי בבידוד. אני גם יכול לתבוע את המדינה. נכנסתי לבידוד שבועיים, כן. כי פגשתי אם מישהו... אתה, אם, כן, אם אתה מוכיח שנגרם לך נזק גופני, לא ומישהו יתנהג בצורה לא סבירה, אתה יכול ללכת להגיש. אוקיי, אנחנו ניקח את הנתונים ממך. דוקטור אינבל בלאו, חוקרת וכו' וכו', נפגעים וכל זה, כל הג'אז הזה, מעולה. אפשר לתבוע את העסקים? רובי, עסקים חרדים עסקים. יכולים לתבוע שבגלל... אפשר לתבוע את כולם. אין מדינה בעולם כל כך הרבה עורכי דין, כמו מדינת ישראל פר נפש. דודו אולצמן, התותח. תודה רבה לך. אנחנו עוברים לאלי, ישיבת אלי, ואני מאחל לכם חג שבועות שמח. את אלי. להתראות חברים.